שלום לכל הסטודנטיות והסטודנטים היקרים. אני חושב שהסצנה הזאת שאני מתחיל לדבר והמסכה על פניי, היא בעצם מספרת את כל הסיפור, שאני צריך לדבר איתכם דרך איזשהו תווך, דרך מצלמות, ולא לראות אתכם פנים אל פנים, ללחוץ לכם את היד ולדבר ממש מטווח אפס. אנחנו נמצאים בתקופה מאוד מיוחדת, ולכן בחרנו גם להעביר לכם מסרים עד כמה שניתן בצורה גם אחרת. אני רוצה לדבר גם לשנה א', גם לשנה ב' וגם לשנה ג'. אנחנו השנה נפתח את השנה השישית בתוכנית שלנו בהתמחות משאבי אנוש במנהל עסקים. התוכנית שלנו עברה לא מעט שדרוגים ושינויים, כי כשאתה בונה משהו חדש אתה צריך להתאים אותו. ולכן אני חושב שהיום אנחנו נמצאים במצב מצוין. הקורונה כמובן שיבשה לנו, ואני חושב שההתמחות במשאבי אנוש סובלת מזה לא מעט, כי חלק לא מבוטל מהקורסים ומהסדנאות, היינו רוצים לעשות אותם בתווך, מה שנקרא, בלתי אמצעי. כרגע הדבר הזה נמנע מאיתנו. אני מאוד מקווה שהממשלה תתגבר על הקורונה ואנחנו נחזור למה שנקרא לשפיות ולחיים רגילים, כי אנחנו כרגע בתקופה מאוד לא רגילה. אני רוצה להגיד כמה מילים לסטודנטים בשנה א', ברוכים הבאים. אני חושב שעשיתם בחירה מצוינת, יש לנו תוכנית מצוינת. אני עוד אדבר איתכם במפגש אוריינטציה, ואני אפרט ואתן לכם הרבה מאוד טיפים, אבל אני רוצה להגיד בשבילכם, לכאורה זאת המציאות הנורמלית, כי אתם עד עכשיו לא למדתם באקדמיה שלא דרך הזום. יש יתרונות לזום ויש גם חסרונות לזום. חלק מהיתרונות, למשל, זה שהרבה יותר קל להיפגש. אני יכול להגיד לכם שבמהלך השנה אני אפגש איתכם בכל סמסטר עם נציגים שלכם, ועד שקלטנו שיש לנו את הזום, כשהייתי נפגש עם נציגי הקבוצה, לתאם פגישה עם הלוח זמנים שלי ועם הלוח זמנים שלכם, היינו מצליחים איכשהו בקושי להביא 3, 4, 5 סטודנטים. היום בפגישות שאני עושה עם הסטודנטים בזום, מגיעים לי 10, 15 סטודנטים בקלי קלות. אנחנו נמצאים פה עבורכם, בשבילכם, המרצים שילמדו אתכם, מנהל סטודנטים שיתפל בכל הנושאים האדמיניסטרטיביים. אני אסביר לכם בצורה מאוד מאוד מפורטת וביום אוריינטציה, ואיתן לכם הרבה מאוד, הייתי אומר, המלצות, מה לעשות ולא לעשות, to do and not to do. מה שאני רוצה רק להגיד, משפט מאוד עקרוני, אקדמיה זה לא בית ספר, ולכן אחד הדברים שאתם צריכים להבין ולהפנים, שאחריות על הלמידה, היא שלכם. בשנה הראשונה אתם תפגשו את כל הקורסים הבסיסיים של משאבי אנוש, בעצם היסודות שנבנה ביחד את התשתית לקראת שנים ב' וג'. אתם גם תלמדו כמה קורסים שהם הבסיס או היסוד של החשיבה של מנהל עסקים, כי אתם בעצם בחרתם בעולם תוכן של מנהל עסקים עם התמחות במשאבי אנוש, ובשנה א' אנחנו נבנה לכם בסיס רחב ויציב, שיאפשר לכם לעשות את זה בצורה טובה להמשך השנים. והשנה הבאה זה שנה ב'. אני רוצה להגיד מילה לסטודנטים משנה ב'. אתם התחלתם בשנה שעברה, שנה א', קורס רגיל נורמלי, ומסמסטר ב', העולם השתנה, העולם התהפך, עברנו לזום, ואתם חוויתם את שני העולמות, אתם הייתם בעצם בלב ליבו של השינוי. דקה אחרי שהבנתם מה זה אקדמיה ואיך להתארגן, העולם בעצם התהפך לנו. השנה השנייה היא שנה מאוד מאוד משמעותית. אתם תלמדו עוד כמה קורסי ליבה משמעותיים בעולם של מנהל עסקים, ומספר קורסים מתקדמים של משאבי אנוש. אתם תחשפו לכל העולם הזה של הדרכה, אתם תכירו את חברת לוטם, החברה מובילה בארץ בנושא של פיתוח הדרכה, אז יהיו איתם מספר קורסים. כמו שהיה בשנה שעברה עם אדם מילו, שבעצם עשיתם קורסים עם תעודות הסמכה, זה היה בשנה א', זה יהיה גם בשנה ב'. ואני רוצה להגיד כמה מילים לשנה ג', אתם בעצם נמצאים בשליש השלישי האחרון לקראת סיום התואר. אנחנו נפגשנו פה לפני שנתיים, אני מקווה מאוד שעמדנו בכל ההבטחות שהבטחנו. יש דברים גם שלא הבטחנו, קורונה אני לא הבטחתי, אבל היא הגיעה, היא לא שאלה אותנו. ואני מאוד מקווה שבסיום השנה אנחנו נחזור למה שנקרא לימודים רגילים, על מנת שנוכל להיפרד כמו שצריך ולחזור
ללמידה בלתי אמצעית. אתם כבר עשיתם גם כמה סדנאות דרך הזום וראיתם את ההבדלים. אני מאוד מקווה שזה יחזור לדבר נורמלי. אני לסיום רוצה להגיד עוד משפט אחד על קבוצות הוואטסאפ. לקבוצות הוואטסאפ יש יתרונות אדירים, אבל יש לפחות חיסרון אחד גדול שאני כבר רואה אותו מספר שנים, ועכשיו ראיתי אותו גם אצלי בבית. הבת שלי התקבלה ללימודים בשנה הבאה באיזושהי תוכנית נורא מיוחדת, נורא ייחודית שהיא רצתה להתקבל אליה. יום אחרי שהיא התקבלה, היא צורפה לקבוצת וואטסאפ, ובקבוצת וואטסאפ הזאת התחילו כל מיני לחצים והלחצות על כל מיני קורסים שהיא לא ידעה ולא שמעה, היסטריה. מה שאני רוצה להגיד לכם, קבוצת הוואטסאפ, אני ממליץ לכם להשתמש בה להעברת הודעות ולא להעברת שמועות. כי קבוצות הוואטסאפ מחוללות הרבה מאוד, בחוויה שלי, הרבה מאוד בעיות. אני מציע לכם לשמור על איזון בתוך הקבוצה ולשמור על כבודם של כולם, גם של הסטודנטים וגם של המרצים. אני רוצה לסיים בלאחל לכם שנה טובה, גמר חתימה טובה. אני מקווה שבניתם סוכה ואתם יושבים בסוכה ומקיימים את מצוות ישראל. והכי חשוב, אני מאחל לכם שנת לימודים פוריה ומוצלחת, ושבסוף השנה תצאו עם עוד קצת ידע שלא היה לכם לפני שבאתם. אז להתראות, ולא לשכוח לכבוש מסכה, כי הבריאות היא מעל הכל. להתראות.